מחלקת הדובבים יעלה ויתחיל להכין את הדובים שלנו. אז הדובים הם דובים חומים סורים. חומים סורים זאת אומרת שהם במקור היו גם באזור סוריה, גם במקור באזור ארץ ישראל, באזור לבנון, באזור ירדן, ממש היו נפוצים פה בכל האזור שלנו. בעצם אלה דובים, מתוך המשפחת הדובים החומים, הם הדובים הקטנים ביותר. ולמרות זאת, אם תסתכלו על הזכר, אני אראה לכם מי זה הזכר רגע, הזכר זה הראשון שנכנס למים, הוא הגדול מבין 4 הדובים שיש פה. יש לנו זכר אחד ו3 נקבות. הזכר שמו אלברט, הוא שוקל משהו כמו 250 קילו. כל הגודל הזה מסכים נותנים להם לחם. למשל דוב הקודיאק, נריק, יכול להגיע למשהו כמו 800 קילו, לעומת דוב הקוטב שיכול להגיע גם למשקל דומה, הוא לא דוב גדול, אבל עיניכם הרואות הוא בהחלט לא דוב קטן. הדובות הנקבות לעומת זאת מגיעות רק למשקל של סביבות 150 קילו, ובטבע בעצם יחסי הכוחות בין הדוב הזכר לדוב הנקבה זה שאם כבר הם נפגשים, הדוב הזכר בדרך כלל מכתיב את המפגש, הוא הרבה יותר גדול וחזק. אצלנו בתצוגה המצב קצת הפוך. מה שבעצם יש יותר משהו מיוחד פה בגן החיות, הנקבות, 3 הנקבות בעצם הם אימא ושתי בנותיה. שתי הבנות, לא הבנות של אלברט, אלא הבנות של הזכר הקודם שהיה אצלנו. ובגלל שהן עדיין נמצאות עם אימא שלהם והן כבר בוגרות בעצם, יוצא שיש לנו פה איזה שלישייה. הוא לא אוהב חצילים. קרובות משפחה, הן מרגישות ממש מאוחדות, ולכן כשהן רוצות, הן יכולות לגנוב אוכל לזכר שהרבה יותר גדול. הוא לא אוהב חצילים. הרבה פעמים קורה שהן לוקחות לו איזה חתיכת בשר יפה, או איזושהי ככה משהו שהן רוצות לאכול, או בכלל, אם הן רוצות להרחיק אותו מאיזה חלק של התצוגה, הן יכולות לעשות את זה, למרות שהוא אוכל את החציל. אז תסתכלו על מה הם אוכלים כרגע. הם, כמו שאתם רואים, אוכלים פירות, ירקות, היה פה לחם, ובעצם מה שאנחנו רואים עכשיו זה מייצג חלק מהתפריט שלהם, חלק בלבד. בטבע הם אוכלים משהו כמו 80% מכלל המזון שלהם מהצומח. אוכלים גם את הפירות והירקות כמו שאנחנו רואים פה, אבל גם שורשים, יכולים לאכול גם עלים, הם אוהבים ללקט כל מיני סוגים של צפי בר וכאלה. אבל חוץ מה-80% האלה, הם משלימים את התזונה שלהם בקצת מזון שהם תופסים מהחי. הם לא יפחדו לקחת גם מזון מנבלות בעצם, אין להם בעיה עם זה. הם יכולים לצוד חיות גדולות, אפילו חיה בגודל אייל, שזה אוכל העשב הגדול ביותר שהיה באזורנו, הם מסוגלים לצוד בעזרת התופרים שלהם ובעזרת הפה החזק שיש להם. וחוץ מחיות שנמצאות על היבשה, הם יכולים גם לדוג דגים. פה בתצוגה למשל, אין דגים גדולים, מהסיבה הפשוטה שמדי פעם פשוט הם עומדים פה על קצה המים, מסתכלים לתוך המים ומחכים לדגים הגדולים שיבואו, ואם מישהו בא, הם דגים אותו עם התופרים שלהם, ממש משקצים אותו, וככה הם דואגים שלא יהיו פה דגים גדולים, לטוב ולרע. תסתכלו רגע איך הם אוכלים, יש להם שיטת אכילה שלנו לבני אדם היא נראית אולי קצת מוזרה, הם מרימים את האוכל עם גב היד, ממש הפוך מאיך שאנחנו היינו עושים את זה, הם לא מסוגלים לתפוס את המזון עם כף היד כמו שאנחנו יודעים לעשות, ובעצם יש להם קצת פחות גמישות מאשר לנו, ולכן הם משתמשים בגב היד, הם מרימים את האוכל על גב היד כמו מגש, ככה הם עושים גם בטבע וגם אצלנו. אז כמו שהתחלתי להגיד, המין הזה בעצם נכחד מהארץ, מהטבע בארץ, המקום היחיד שהיום ניתן למצוא אותו זה בגני חיות. נכחד כבר ב-1918 על ידי חוקר טבע מפורסם בשם טריסטרם. טריסטרם חקר את כל האזור של ארץ ישראל בתחילת המאה הקודמת, ובזמנו חוקרי טבע היו מאוד שונים מחוקרי טבע היום. הם לא היה להם בעיה גם להרוג חיות, הם לא כל כך היו מודעים למושג הזה של הכחדות, כמו שהיום אנחנו יודעים שהכחדה זה אחת התופעות היותר שכיחות היום בעולם הטבע, משהו כמו 40% מכלל המינים בטבע נמצאים בסכנת הכחדה כזו או אחרת בגלל פעילות של בני אדם. אז פשוט החוקר טבע הזה ירה בדובה האחרונה שנראתה אי פעם בארץ, ומאז רק בגני חיות אפשר למצוא אותה. אז בואו אני אספר לכם קצת על מה שקורה לנו פה בתצוגה. אתם רואים שהתצוגה היא יחסית גדולה, יש לה לא מעט עומק, הדובים מאוד אוהבים לשחות, ובלילה מה שאנחנו עושים איתם, אנחנו פותחים להם את הדלתות שנמצאות בצד שמאל של התצוגה. אתם יכולים לראות דלתות מברזל, נראה קצת כמו חלונות אולי בגודל,
באזור שם, זה אזור בעצם בית בתוך המבנה. הם יכולים לישון שם, כל לילה הם מבלים שם. ואם אתם שמעתם בטח, אז שנת החורף אצל רבים. אז אצלנו גם הדברים שלנו עושים מין שנת חורף, הם נכנסים למאורה שם ולא יוצאים במשך מספר שבועות. בכלל שנת החורף זה דבר שמאוד משתנה מחיה לחיה. יש חיות שממש מורידות את חום הגוף, מורידות את הדופק בצורה דרמטית, ולא אוכלות ולא שותות חודשים על גבי חודשים. ויש דובים שמורידים את הדופק